כל כבודה בת מלך פנימה, במשבצות זהב לבושה. אומר דוד המלך, לאישה אין מה לחפש בחוץ, הכבוד שלה הוא להיות בבית. וכאשר היא עושה כך, ממשיך דוד המלך ואומר, ממשבצות זהב לבושה. בגדיה נהיים זהב בעיני הקדוש ברוך הוא. היא שווה כמלאך קדוש בעיני הקדוש ברוך הוא. את יכולה ללכת רגיל ברחוב, ובשמיים את שרף שהולך ברחוב. את בת מלך, את נסיכה. המלך רוצה שתישארי בבית שלו, שלא כל אחד מהרחוב יסתכל עלייך. הוא רוצה שתישארי ייחודית, אקסקלוסיבית, קשה להשגה. לא כל אחד שבא לו רואה אותך. מה אדם שם בכספת? את הדברים העיקרים לו ביותר. את קדושה, את יקרה. אסור שתהי מחוץ לכספת, אסור שתהי פתוחה לכל. וזה לא סתם פתגם בת מלך. את לא יודעת עד כמה הקדוש ברוך הוא מעריך אותך ואוהב אותך יותר מבת. את חייבת להעריך את עצמך לפחות כמו שהוא מעריך אותך. אמרו חז"ל בגמרא, בזכות נשים צדקניות נגאלו ישראל, ובזכותם עתידים להיגאל. כמה עם ישראל סבלו במצרים, כמה עינו אותם וכמה הרגו אותם. מי הציל אותם? אתם בנות ששמרו על צניעותם. נשים שנלחמו על קדושת הטהרה של עם ישראל, נגדם אף אחד לא יכול לקטרג. זה שבר את כל המחיצות, את כל המחסומים. בנות עם ישראל לא שינו 3 דברים, כפי שאומר המדרש. לא שינו את שמם, את לשונם, את לבושם. הם לא התביישו בשמות פרימיטיביים, שמות של אבותינו ואמותינו הקדושות. הם לא שינו את לשונם, בעיקר הם לא שינו את לבושם. הם לא הלכו בחוסר צניעות, הם לא הלכו כמו חוקות הגויים. הם העריכו את עצמם, הם ידעו כמה הם שוות בשמיים. הם ידעו שאף מקטרג לא יכול להתקרב אליהם, לא יכול להתקרב לקרסוליים שלהם. והם היו אלה שהצילו את עם ישראל, יותר מהיהודים, יותר מבני ישראל. כמו כן, ממשיך עם ישראל עד היום את כל ההיסטוריה המפורסמת כבר במשך 2000 שנה, ורק לך יש את הכוח להציל אותם. רק לך יש את הכוח להפוך את העולם, להפוך את כל המערכות המקטרגות בשמיים, שתביני ותדעי את הערך שלה. במדרש תנחומא כתוב דבר מאוד מהמם. אמר רבי פנחס הכהן, בזמן שהאישה צנועה בבית, כשם שמזבח מחפר, כך היא מחפרת על ביתה. את קולטת מה אומר רבי פנחס? כאשר האישה צנועה בביתה, היא שווה למזבח בבית המקדש, והיא מחפרת על כל ביתה. כמה אנחנו מתפללים לבית המקדש, למזבח שיחזור, לכל שיחזור. ואת המעלה שלך היום, שבית המקדש נחרב, אומר רבי פנחס הכהן, שווה בדיוק כמו המזבח בבית המקדש. אז תדעי מי את, תביני מה את שווה. אל תנסי לחכות את הדוגמניות של קסטרו, נסי לחכות את האימהות הקדושות. כמו שהתורה בספר בראשית מספרת על כל האבות והאימהות. האמא הראשונה שהייתה לעם ישראל הייתה שרה. ידוע, מספרת התורה בספר בראשית, דבר מאוד תמוה. מלאכים מגיעים לאברהם אבינו ושואלים אותו שאלה, איה שרה אשתך? מה זה השאלה הזאת? אף פעם לא תפסת חומש ושאלת, מה זה השאלה הזאת? מה זה איה שרה אשתך? אתה מגיע לבן אדם, אתה שואל אותו, תגיד, מה שלומך? מה העניינים? איך המרגש? מה מומי? אחרי זה, איפה האישה? איפה הילדים? שאלה ראשונה, איה שרה אשתך? תקשיבי טוב מה אומרים רבותינו. אומרים רבותינו, המלאכים רצו לרמוז לו, אשתך לא נמצאת בקניון, אשתך לא נמצאת ברחוב. איפה שרה אשתך? היא נמצאת באוהל. זה שרה אימנו. האמא הראשונה של עם ישראל, אשתו של אברהם אבינו, מקים האומה הישראלית, היא שרה אימנו. היא זכתה בגלל המשפט הזה, איה שרה אשתך הנה באוהל, בגלל הצניעות שהייתה לה. היא סמל ודוגמה בשבילנו כאמא הראשונה של עם ישראל, להסתכל עליה ולהביט בצורת הצניעות שהיא הייתה. בזכות זו זוכה שרה ומגדלת עם שהקדוש ברוך הוא בוחר בו ולא בוחר באף עם אחר, לא עוזב אותו. נמשיך בתורה ונראה אצל רבקה, אשתו של יצחק אבינו. מגיעה ליצחק רבקה, ומה קורה? היא נופלת מהגמל. למה? יש הרבה פירושים, אבל מה שרלוונטי אלינו, אומרים רבותינו,
היא לא הייתה מסוגלת להיות גבוהה מעל גמל, כי יש גבר מולה. זה מעלה של צניעות, זה סמל ודוגמה של אמותינו הקדושות, עד כמה מעלה של הצניעות, עד כמה כדי לבחור, כדי להמשיך זרע ולבנות יותר נכון את הזרע של העם היהודי, צריך לעשות את זה על ידי יסודות קדושים. וזה הדברים המיוחדים שהיו בכל אמותינו הקדושות. מקומה של בת ישראל אינו בחוץ. אין לך מה לחפש אותם בחוץ. אין לך מה לחפש אותם בחוץ. אין לך מה לחפש אותם בחוץ. זה לא שייך לך. יש סיפור על הבבא סאלי, שפעם אחת היו אצלו אורחים. הבת שלו, סיימו את הסעודה, הבת שלו הולכת לישון. מתארגנת לישון, לובשת חלוק. צניעות, זה בת של בבא סאלי. היא לובשת החלוק ויוצאת מחדר לחדר בכדי להביא איזה דבר מסוים. הבבא סאלי רואה את זה, נחרד, והוא החליט שהוא צם 40 יום רצופים על זה שהבת שלו יצאה עם חלוק. איך הבת שלי הייתה מסוגלת לצאת עם חלוק? שנבין, לא מדובר באחת רגילה, זה בת של בבא סאלי. איך היא יצאה? מאיפה היא יצאה? בבית שלה, עם חלוק, בלילה. בכל זאת אומר הבבא סאלי, לא משנה, לא יוצאים. יש אנשים בבית, לא יוצאים סתם. זה המעלה של הצניעות. בוודאי מפה אנחנו צריכים ללמוד איך שאישה יוצאת לרחוב, עד כמה היא צריכה להיות בצורה קדושה וטהורה, להתלבש ולגלות טפח ולחסות טפחיים, לנסות להיות יותר ויותר קדושה, יותר ויותר צנועה. היא צריכה להסתכל במראה ולראות האם אני יוצאת ולא הסתכלו עליי, האם אני יוצאת לאותו דבר ספציפי וחוזרת מיד הביתה. וזאת בת יהודיה, זאת בת ישראל. זה המעלה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, את הצניעות. לדעת שנכנסים, שיוצאים לרחוב, אני יוצא לדבר הספציפי שאני צריך, יוצא במהירות, חוזר במהירות, הולך בצדדים של הדרכים, לא מסתכלת יותר מדי, לא שיסתכלו עליי ולא שאני אסתכל עליהם. התורה מספרת על דינה, ביתו של יעקב אבינו, סיפור מוכר. התורה אומרת ותצא דינה. בגלל שהיא יצאה, קרה את מה שקרה. אומר רש"י הקדוש על המקום, יצאנית הייתה, כמו אמא שלה, שנאמר, ותצא לאה. סליחה? איך רש"י אומר ללאה אימנו? קודש קודשים. אומר יצאנית הייתה כמו אמא שלה? ולפני כן שאנחנו נכנסים לתשובה, נתבונן ונראה על מה היצאנות הזאת הייתה. מספרת התורה שכאשר יעקב אבינו הגיע לאוהל, יוצאת לאה לקבל את פני בעלה. אומרת התורה, ותצא לאה. זהו, יצאת, קיבלת בת כזאת. קיבלת בת שוותצא דינה, שגם היא נענשה בגלל היציאה הזאת. לכאורה זה דבר מאוד לא מובן, מאוד תמוה. אישה יוצאת לקבל את בעלה במקום של אוהלים, לא ברחוב, לא בדיזינגוף, במקום צנוע, במקום טוב. יעקב אבינו, שנבין מי מדובר, אנשים קדושי עליון. התורה רואה את זה כדבר לא טוב. מדוע ולמה? אומרים רבותינו, ותצא לאה. יצאת, אבל יצאתי לראות את בעלי, יצאתי לקבל את פני בעלי, לא משנה, לא יוצאים. אישה לא יוצאת מהבית, אישה נכנסת לבית ולא יוצאת מהבית, אין לה מה לחפש בחוץ, לא משנה. יעקב אבינו, בכל זאת, אישה לא צריכה לצאת מהבית גם לכבוד בעלה. מצד שני, מאידך גיסא, כאשר אישה עושה את רצון הקדוש ברוך הוא, לא מתפשרת בצניעות, אין פשרות. צניעות זו צניעות. היא מקבלת בנים צדיקים. היא מקבלת בנים צדיקים. היא מקבלת בנים צדיקים. הגמרא אומרת, בזכות צניעות שברחל יצא ממנה שאול, ובשכר צניעות שבשאול יצא ממנו אסתר. יש צניעות, יש ילדים צדיקים. יש צניעות, יש ילדים צדיקים. יש קדושה וטהרה, הבית שלך קדוש. יש קדושה וטהרה, הבית שלך קדוש. הקדוש ברוך הוא אוהב להיות שם. יש שם קדושה וטהרה. הקדוש ברוך הוא איתך נמצא בכל צעד ושעל. אבל זה בתנאי אחד, שיש צניעות. הגמרא מספרת, אישה אחת הושמה קמחית, והיו לה 7 בנים כהנים גדולים, וכולם שירתו בכהונה גדולה בחייה. דבר כזה גדול זכתה קמחית, וכעת נראה בדיוק למה. נכנסים חכמים לקמחית ושואלים אותה, תגידי, מה הסיפור איתך? למה זכית במה שזכית? איך זכית בכזה דבר? עונה להם קמחית דבר אחד,
מעולם לא ראו קורות ביתי את שערות ראשי. בזכות זה זכיתי לבנים צדיקים כאלו. בזכות המעלה של הצניעות, שאני תפסתי את עצמי ושמרתי, וזה ניסיון, ולכאורה היא הייתה יכולה לומר אני בבית, מי רואה אותי, אני עם בעלי. אומרת קמחית, במשך כל חיי לא ראו קורות ביתי את שערות ראשי. בזכות זה זכיתי לבנים צדיקים. בזכות המעלה שאישה שומרת צניעות, מובטח לה שיהיה לה בנים, יהיה לה זרע קודש. יש סיפור מצמרר שיוכל להמחיש לנו את הדברים ביתר שאת וביתר עוז. הייתה נערה אחת שאמא שלה לא עלינו נפטרה. היא הייתה חיה עם האבא, והיה איזה אחד פורק עול, פריק כזה, שהיה בא והיה מדבר איתה, לא מתבייש, דבר איתה, אומר לה תקשיבי, את רוצה להתחתן איתי? אומרת לו מה פתאום, לא, מה פתאום, מה זה הדברים האלה? אישה לא מתחתנת בצורה כזאת. היה הולך לאבא, אתה רוצה לחתן את הבת שלך איתי? אומר לו אבא מה פתאום, הבת שלי איתך? והיה חוזר לבת, והולך לאבא, וחוזר לבת, והולך לאבא, לא מתייאש. וכל פעם היו דוחים אותו ולא מתייחסים אליו. והנה מגיע היום הנורא. האבא של הנערה, לא עלינו, נפטר. והוריש לביתו הרבה שדות וקרמים, פרדסים, אחוזות, הרבה כסף. רואה את זה הבחור כמה ימים לאחר הפטירה של האבא, הוא מגיע אליה ואומר לה, תראי, את בלי אמא, בלי אבא, את צריכה מישהו שיתמוך בך, מישהו שיעזור לך, את צריכה גב. אני יכול להיות לך גב, אני יכול לעזור לך, לסייע לך. היא מנסה להתחמק ועוד פעם מנסה להתחמק ועוד פעם מגיעה, וכמו הלוקה לא עוזב אותה. תקשיבו טוב מה עושה נערה יהודיה. אותה נערה לא פחות ולא יותר הולכת לשכן, דופקת לו באמצע הלילה, אומרת לו שלום, באתי לבקש ממך עזרה, באתי לבקש ממך טובה. כן, מה אני יכול לעזור לך? אומרת לו, תראה, יש לי, אתה יודע, מאבא שהוריש לי הרבה שדות וקרמים, פרדסים, אחוזות, מבנים, הרבה כסף וזהב. אני לא רוצה כלום. תיקח את הכל, רק תיתן לי כסף שאני יכולה לחיות איתו בתקופה הקרובה. אמר אותו שכן בשמחה, למה לא? הייתי בקשר טוב עם האבא, למה לא יכול לעזור לך, גם מה אכפת לי? בשמחה. אמר אותו שכן, בסדר. הביא לה את הסכום כסף, רשמה לו, חתמה לו על כל המסמכים, הכל, החתימה לו שהכל עובר לרכוש שלו. ככה עושה נערה יהודיה, ככה עושה נערה יהודיה, ככה עושה נערה יהודיה. עוזבת הכל, בורחת באמצע הלילה, בורחת, עם הסכום כסף הפעוט שיש לה, בורחת. לאן היא הולכת? היא לא יודעת. היא הולכת ומספיק לה הכסף לכמה ימים, עד שמגיע היום שהכסף עוזל. היא לא יודעת מה לעשות. שנבין מה היא עושה, היא הולכת ומוכרת את עצמה לעוזרת, למשרתת. מאישה בת עשירים היא נהיית משרתת בשביל לאכול. למה? בשביל הצניעות. וככה היא גודלת בבית העשיר, לאט לאט חוסכת כסף. שיותר מתבגרת מציעים לה שידוך, אדם עני, פשוט, תלמיד חכם גדול. הם נפגשים, סוגרים את העניינים ביניהם, העשיר עוזר לה הכל, והם מתחתנים. לאחר כמה חודשים מהחתונה, היא מבסוטית, אחרי הכל, יש לה בעל תלמיד חכם, מה היא צריכה יותר מזה? היא יושבת בלילה וחושבת, רגע, מה עשיתי? היה לי כסף, היה לי זהב, היה לי הכל. יכלתי עם כל הכסף והזהב הזה להיות עם אדם תלמיד חכם, יותר גדול, שאני יכולה לפרנס אותו, שאני יכולה לתת לו, להעניק לו יותר. עם אדם יותר תלמיד חכם, להיות, ולא עם העני שנשואה לו. רק היא העלתה את זה במחשבתה. הדבר הציק לה, והחליטה שהיא קמה והולכת למגיד ממזריץ'. היא הולכת למגיד, מחכה בתור, השמש קורא לה, איך שהיא נכנסת, המגיד מרים את הראש ועומד. השמש מסתכל עמום, אומר לו, כבוד הרב, תגיד, אתה רבנים, אדמו"רים באים לפה, אתה לא עומד. באה אישה, אתה עומד לכבודה? אמר לה המגיד, תקשיבו טוב מה אומר המגיד ממזריץ'. אומר לו המגיד ממזריץ', אני לא עומד בשבילה, אני עומד בשביל הבן הקדוש שיהיה לה, בזכות מה שהיא עשתה. השמש הזה, בסדר, קיבל תשובה, מסתכל בפינה, רושם את השם שלה, ואומר לימים אני אראה מי הוא. לימים התברר שהבן של אותה אישה היה השרף הקדוש. השרף הקדוש, שנבין רק מי הוא, אמר פעם שמלאכים, ששרפים לא יכולים עליו. והוא המשיך ואמר, כל זה בזכות מה? בזכות הצניעות של אמא. בזכות הצניעות של אמא אני יצאתי כזה קדוש.
בזכות הצניעות של אמא אני יצאתי כזה קדוש. ככה אמר השרף הקדוש. שנבין איזה ילדים קדושים מקבלת אישה צנועה, אישה שלא מוותרת על כל פסיק הכי קטן בצניעות. הקדוש ברוך הוא אומר בתורה, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני איתכם, בכל דרך, בכל צעד, בכל שעל, אני איתכם. הקדוש ברוך הוא מתהלך בקרב מחניך, והוא מציל אותך, ואת כל האויבים הוא שם מתחתיך. אבל, אומר הקדוש ברוך הוא, פרט, תנאי מאוד גדול, במוסכמות. והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אומר הקדוש ברוך הוא, כל זה בתנאי אחד, שמחניך יהיה קדוש. ברגע שמחניך קדוש, אתם יושבים בשקט, והקדוש ברוך הוא נלחם לכם. אבל ברגע שלא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך, ברגע שיש פריצות בעם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא נמצא איתכם, ושב מאחריך. שנבין מה זה. אדם אוכל חזיר, מוכר חזיר בחנות, הקדוש ברוך הוא איתו. מחלל שבת, הקדוש ברוך הוא איתו. עושה את כל העבירות בתורה, לא כתוב שהקדוש ברוך הוא עוזב אותו. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אף יהודי, חוץ מדבר אחד. הקדוש ברוך הוא אומר, ברגע שיש פריצות, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אתם מתנהגים בפריצות, הקדוש ברוך הוא לא איתכם. הקדוש ברוך הוא לא איתנו. תסתדר לבד, אומר הקדוש ברוך הוא. קשה לי להגיד את דברי הגמרא, אבל צריך להגיד, אומרים. הגמרא אומרת, אמר רבי סמלאי, בכל מקום שאתה מוצא פריצות, אנדרלמוסיה באה לעולם והורגת טובים ורעים. מי שהורגת את עם ישראל, זו אישה שהולכת בפריצות. זו אישה שהולכת בפריצות. זו אישה שהולכת בפריצות. אישה שהולכת איך שבא לה, אומר דוד המלך עליה בתהילים, אין פרץ ואין יוצאת ואין צווחה בחובותינו. ברגע שאין פרצה, אין יציאות סתם מיותרות לרחובות, אז אין צווחה בחובותינו. אם יש קדושה בעם ישראל, אז אין פרצה בחובותינו. הקדוש ברוך הוא איתנו, וממילא כשהקדוש ברוך הוא איתנו, אף אישה לא נופלת למשכב, אף אישה לא מפילה את ולדה, שום חייל לא נופל בקרב. מי שמפיל את החיילים בקרב זו אישה שהולכת בפריצות. אם יש פריצות, אנדרלמוסיה באה לעולם והורגת טובים ורעים. יכול להיות שבגלל אישה שהולכת בצניעות, אנשים צדיקים מתים על לא עוול בכפם. יותר מזה, שנבין מה עושה אישה שהולכת בפריצות, אומרים רבותינו, ידוע שהתורה אומרת בפרשת משפטים, הדבר הכי מסוכן להתעסק איתו זה יתום ואלמנה. אומר הקדוש ברוך הוא, והיה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנונני. ואז חלילה וחס, לא נמשיך את המשך הפסוק, אבל המשך הפסוק אומר דברים מאוד קשים על מי שמצער את היתום ואלמנה. ואומרים רבותינו בהקשר לזה, אישה שהולכת בפריצות, אפילו יתומים ואלמנות צועקים, לא מתייחסים אליהם. התפילות סגורות ביניהם. שנבין מה קורה שאני הולכת בצורה לא צנועה. שנבין מה אני עושה לעם ישראל. יש יתומים ואלמנות היום אלפים בעם ישראל, ויכול להיות שבגללי לא שועים לתפילה שלהם. יכול להיות שבגללי אין להם מספיק אוכל בבית. לכן, קחי לחשבון דבר אחד. לך יש את הכוח לעבר את השטן, לעבר את העץ הרע. בספר במדבר, התורה מספרת על בלעם הרשע. בלעם הרשע מגיע לקלל את עם ישראל ולא מצליח, ושוב לא מצליח, ושוב לא מצליח. והוא אומר מילים כדורבנות. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אומר בלעם הרשע, אני לא יכול לקלל את עם ישראל. למה? וירא את עם ישראל שוכן לשבטיו. הוא רואה שכל אחד צנוע, שכל אוהל לא מסתכל לאוהל השני. שעם כל הכבוד שכולם משפחה, שכולם עם ישראל, אף אחד לא נקשר לשני. גבר לא מדבר עם אישה של מישהו אחר. אישה לא מדברת עם גבר של מישהו אחר. רואה את זה בלעם, אומר, אני לא יכול עליהם. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, אני רוצה לקלל אותם בכל הכוח, ושנבין מי זה בלעם. בלעם, אומרים רבותינו, יש לו כוח יותר ממשה רבנו. לבלעם יש כוח יותר ממשה רבנו, ושהוא מגיע לעם ישראל, הוא לא מצליח, הוא מרים את הידיים. אני לא יכול. למה? מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. מה עושה מיד בלעם הרשע? מה עושה הנבל הזה? מספרת התורה, בלעם שולח את בנות מואב, והן מסובבות את עם ישראל. ברגע שהן מסובבות, ונפל ממנו רב. עם ישראל מתים, יש מגפה קשה מאוד. למה? כי נכנסה זנות לעם ישראל. כי נכנסה פריצות לעם ישראל. ברגע שנכנסת פריצות לעם ישראל, זהו. אין כבר את מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. זה עבד. ברגע שזה עבד, הסטרא אחרא נכנס.
כי כל עוד שיש מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל, אף אחד לא יכול להתקרב לעם ישראל. לא בלעם ולא עוד 1000 כמוהו. לכן תביני, לך יש את הכוח להציל את עם ישראל. לך יש את הכוח להציל את עם ישראל שלא יפלו. כשאת הולכת צנועה, את נכנסת לזרע עם היצר הרע, ומפעם לפעם מכניסה אותו ומפילה אותו שוב ושוב ושוב. הוא לא יכול עלייך. הצניעות שלך יכולה להיות יותר גבוהה מהרבה מצוות שעושים אחרים. לכן, אל תרפי. תמשיכי. תלחמי. יש לך חברות, תעבירי את הדיסק הזה לאחרים. תלחמי, תדברי, תעשי הכל בשביל צניעות. אבל אל תשכחי אף פעם. היצר הרע לא פרייר. היצר הרע לא חלש. הוא ימשיך לנסות להפיל אותך. אבל אני בטוח שגם את לא פריירית. כל ניסיון שהקדוש ברוך הוא מביא על האדם, האדם יכול להילחם בו. הקדוש ברוך הוא הביא לך את הכלים להילחם. נכון שזה דבר קשה, נכון שזה דבר לא קל, אין מה להגיד. הניסיון הגדול ביותר לאישה זה הצניעות, אבל הכלים הגבוהים ביותר לאישה זה על הצניעות. לכן גם את אל תצאי פריירית. אל תתני לו לצאת מהזירה מבסוט. מעכשיו תדעי, הוא לא ייתן לך מרגוע, הוא לא יעזוב אותך. הוא ימשיך וילחם וילחם וילחם. אבל תדעי דבר אחד, את חיה באמת. את לא חיה בשקר. מי שחי בשקר נופל. הוא שקר, הוא נופל. הוא לא מחזיק מעמד. תחי באמת, תתרחקי מהשקר. יש פסוק מוכר לכולנו, עוד והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. אומרת הגמרא במסכת שבת, עוד והדר לבושה, שהאישה הולכת בעוד והדר לא בושה, שהיא לא מתביישת בבגדים שלה שהם עוד והדר, אז מה? ותשחק ליום אחרון. את תסתכלי על כל השכנות שהלכו ככה ואת תהי מבסוטית. את תהי למעלה, את תשחקי ליום אחרון. נלחמת בעולם הזה, היית בעולם הזה בקדושה וטהרה, בניסיונות כבירים מאוד, בעולם הבא את מקבלת את התשלום. ואל תשכחי אף פעם, הקדוש ברוך הוא לא מאכזב, הקדוש ברוך הוא לא כפוי טובה, הוא משלם בריביות. ונספר עוד סיפור מזעזע שתביני מהמעלה הגדולה שלך. רב לוי יצחק מברדיצ'וב, סנגורן של עם ישראל, היה רגיל ללכת מדי פעם בעיירה, וכדרכו בקודש הוא היה דופק בבתים, נכנס בעדינות ומהיר באלף על כל מיני דברים. תשמע, תשתדל לו להוציא פלאפון בתפילה, תשתדל לו לדבר בקריאות שמע, תשתדל לו פה, תתחזק יותר בשבת, תתחזקי יותר בצניעות. כולם היו מקבלים אותו במאור פנים, אוהבים שהרב מאיר. פעם אחת הולך רב לוי יצחק כדרכו בקודש, והנה הוא רואה בקתה באיזשהו חור שהוא לא היה בה עד היום. הוא הולך לעברה והוא רואה שהדלת חצי פתוחה. הוא כזה מציץ פנימה, הוא רואה נערה מתפללת. רב לוי יצחק מתקרב אליה, עומד מאחוריה, לא רוצה להפריע לה, משלב ידיים ומחכה. הנערה עושה שלום, מסתובבת אחורה, רואה צל, מסתובבת, רואה את רב לוי יצחק מברדיצ'וב, קופצת. מה קרה? מה רב בא להעיר לי? מה לא עשיתי טוב? אומר לרב לוי יצחק, תירגעי ביתי, רק באתי לשאול מאין את ומה מעשייך. אומרת לו הנערה, תראה הרב, אני מעדיפה לא לדבר על העבר, אל תחזיר אותי לעבר. אומר לה הרב, אני מבקש ממך, אני משביע אותך שתדברי. מתחילה הנערה לספר, אני גדלתי בבית עם הורים שנתנו לי את הכל. אני הייתי בת יחידה, תמיד ההורים חינכו אותי על דבר אחד, לחיות על טהרת הקודש, אם לא מתים, לחיות רק על טהרת הקודש, רק צניעות. וההורים שלי היו מתפרנסים מחכירה, כלומר הם היו חוכרים מהפריץ אחוזה, היו עובדים באחוזה ונותנים אחוזים לפריץ ואת השאר לוקחים להם. והנה פעם אחת אמא, לא עלינו, חלתה ונפטרה. לאחר כמה חודשים גם אבא חלה, ולאחר כמה חודשים נפטר, ואני נשארת בודדה. החלטתי שאני אלך לפריץ ואבקש ממנו להמשיך את העסקה, הרי אני יודעת איך עובדים באחוזה. אני אמשיך ויתן לו אחוזים, שיהיה לי ממה להתפרנס. אני הולכת לפריץ, מספרת הנערה ומבקשת את בקשתי. מסתכל עליי הפריץ הרשע ואומר לי ככה, אני אעשה איתך עסקה, אני נותן לך את כל האחוזה מתנה בתנאי אחד, תני לי לנשק אותך. מספרת הנערה, הייתי עמומה, אתה חתיכת משוקץ, אתה תיגע בי? לא יקום ולא יהיה. אמרתי לו תודה רבה ואני מתחילה לצאת. תוך כדי שאני יוצאת הוא תופס לי את עצמה בעל כוחי, מנשק לי אותה. אני נכנסת לפניקה, מעיפה לו את היד ומתחילה לברוח.
פורצת את הדלתות, רצה. אני רצה ורצה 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 ורצה. אוי ואבוי, גוי נגע לי בצמה, גוי נגע בי. ואני בסך הכל ילדה קטנה, ואני רצה, ואני מגיעה ליער בטעות. אני לא יודעת מה לעשות, אבל אני לא מעניין אותי. גוי נגע בי, אני רצה וממשיכה לרוץ וממשיכה לרוץ בבעלה. והנה אני מגיעה לקרחת היער, והנה אני רואה אור באיזשהו בקתה. אני ניגשת לבקתה ורואה שגר שם חיית יהודי. אני מבקשת ממנו מספריים, ובלי לחשוב הרבה אני חותך את הצמה. ומי כמוך יודעת כמה חשוב השיער לאישה. אבל בלי חשבונות, גוי נגע בי, אני מעיפה את הצמה. נגמר. ואז הגעתי לפה, ואני עובדת כמשרתת באיזשהו מקום, וככה אני חיה. רב לוי יצחק מאוד מתפעל מהסיפור, והוא אומר לה, תגידי לי, לא השארת משהו מהצמה? אומרת לו, דווקא הרב, אני אפתיע אותך. ועוד איך שהשארתי. השארתי שערה אחת, שאני לא אשכח את זה, איזה מעשה עשיתי. כי צניעות אצלי זה דבר ראשון. אומר לה הרב, אני רוצה את השערה. אומרת לו הנערה, הרב, אני מבקשת ממך, עם כל הכבוד אני אעשה הכל למענך, אבל לא את השערה הזאת. אני לא יכולה. זה דבר שמחזיק אותי. אין לי אבא, אין לי אמא, יש לי לפחות את השערה הזאת, זה דבר שמחזיק אותי. אומר לה הרב, תקשיבי, אני רוצה את זה למען עם ישראל, ואני מחייב אותך להביא לי את זה. שומעת הנערה ככה, מאי ברירה היא מוציאה, היא הולכת לאיזה ארון מעץ, מוציאה שקית קטנה עם שערה, ומביאה לרב יצחק ברדיצ'וב את זה. רב לוי יצחק מודה לה והולך. לאחר כמה שבועות מגיע יום כיפור, כולם מתרגשים, הרב מתחיל את מנחה. כולם מתרגשים, הרב מתחיל נעילה. מתפעלים שחרית, מוסף, מנחה. לפני נעילה עומד רב לוי יצחק ברדיצ'וב, נותן דפיקה על הבמה ואומר, אני רוצה להגיד משהו. עומד רב לוי יצחק ברדיצ'וב ואומר, מוריי ורבותיי, השנה עם ישראל לא יצאו זכאים. העוונות גברו על הזכויות. וכעת אנחנו בתפילת נעילה, כידוע שנועלים את השערים. אבל אני רוצה להגיד משהו אחד. מסתכל רב לוי יצחק לכיוון השמיים ואומר, ריבונו של עולם, אני רוצה לומר לך משהו אחד. יש לי לתת לך משהו אחד שאתה לא תנעל את השערים. משהו שיזעזע. משהו שלא תוכלו לנעול את השערים למרות שהגיעה תפילת נעילה. ממשיך רב לוי ואומר, ריבונו של עולם, נמצאת איתנו נערה בעזרת נשים שעשתה למענך דבר שאני לא יודע עוד כמה היו עושים אותו. לפני שאתה מתכנן לנעול את השערים, אני רוצה לבקש ממך דבר אחד. מוציא רב לוי יצחק את השקית עם השערה מהכיס של החליפה ואומר, אני רוצה בורא עולם שתיקח את השערה הזאת ותשים בה מאוזניים על הכף של הזכויות, ואז תגיד לי מי נבחר. ממשיך רב לוי יצחק את תפילת הנעילה, מסיים את הנעילה, מתחיל ערבית. כשנגמר ערבית, רב לוי יצחק דופק שוב בבמה ואומר, אני רוצה להגיד משהו. בשמיים התחולל מאבק שלם אם לקבל את זה או לא לקבל, והקדוש ברוך הוא החליט שהשערה שהייתה על הכף של הזכויות היא הכריעה את הכף, ולכן ברוך השם השנה יצאו עם ישראל זכאים, ותהיה לנו שנה טובה מבורכת. ואנו צריכים להודות לאותה נערה שנמצאת פה איתנו. איך שמסיים רב לוי יצחק את דבריו, התחילו ברקים ורעמים והתחיל לרדת גשם. זה סיפור שממחיש לנו מה את יכולה לעשות בשמיים, עד כמה את יכולה להפוך דברים שרבנים גדולים לא יכולים להפוך, שרבנים גדולים לא יכולים להפוך. אם אני אבוא אלייך ואומר לך מה את מוכנה לעשות בשביל שהרב עובדיה יתפלל עלייך כל היום, תגידי מה אני לא מוכנה לעשות, הכל, שהוא יתפלל עליי אישית לבד, כן. אז שתדעי לך שאישה שמתגברת על עצמה ועומדת בניסיונות והולכת בצורה צנועה, הברכה שלה גדולה מהברכה של הרב עובדיה יוסף. ואת זה לא אני אומר, את זה אומרת הגמרא. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. וזה לא סתם אשליה או שכנוע שתבואי ותחזרי בתשובה, אלא זה אמיתי. בשמיים, כשאת מקבלת על עצמך צניעות, רבנים גדולים מגיל 0 לא מתקרבים אלייך. ואם הגמרא לא הייתה אומרת, לא הייתי אומר. לכן, בפרט בתקופה הזאת, שהרחוב הוא פרוץ בצורה מאוד מאוד אגרסיבית, שתדלי כמה שפחות להיות בחוץ. כל שנייה בחוץ זה היזק. זה לכאורה נראה לנו דבר לא נכון, אבל זה כך. יש סיפור מפורסם על הבבא סאלי,
שהיה נוהג כמנהג כל המקובלים לאכול דג בכל ערב שבת. והנה יום אחד מגיעה הרבנית ורואה דבר לא נעים. אין דגים לרב. מה עושים? הרב לא יאכל דגים? אין שבת שהרב עובר בלי לאכול דגים. מה אני אעשה? מצד שני, אני לא יכול ללכת לקנות. הרב לא אוהב שאני יוצאת לרחוב. הרבנית עשתה חשבון והחליטה כך. מפאת זה שאוטוטו שבת ואין משמשים פנויים, היא תתלבש בהרבה מאוד מלבושים ותרד שנייה אחת לחנות שנמצאת מול הבית, רק לעבור כביש. בלי אומר ודברים, היא מתלבשת, כמובן כראוי וכיאה לאשתו של הבבא סאלי, יורדת, לוקחת כסף, מסתכלת שאף אחד לא מסתכל, אף אחד לא עובר, עוברת את הכביש, שמה את הכסף למוכר, לוקחת את הדגים, רצה הביתה. רואה, מבסוטית, ברוך השם, יש דגים לרב, דגים יפים, דגים לבנים, טובים לכבוד הרב לשבת. היא מכינה אותם בשמחה. זכיתי להכין לרב אוכל, זכיתי להציל את הרב שמא ולא יאכל דגים בשבת. מגיע ערב שבת, הרב חוזר מבית הכנסת, עושה קידוש, יושבים, עושים המוצי, מביאים סלטים, והנה מגיעה המנה שהיא חלל הרבנית, מנת הדגים. היא מביאה את הדגים בצורה מפוארת לרב, בשמחה, מגישה את זה לפני הרב. היא רואה דבר מאוד מוזר, הרב ממשיך לאכול לחם, אוכל לחם, עוד לחם, עוד לחם, עוד לחם. אמרה, אולי הרב לא רואה, מצמידה אליו יותר את הצלחת. והיא רואה דבר מוזר, הרב פשוט מזיז את הצלחת. היא באה ושוב מחזירה לו את הצלחת, והרב עוד פעם מזיז את הצלחת. היא עוד פעם באה ומחזירה לו את הצלחת, והרב עוד פעם מזיז. אחרי 3 פעמים, היא שואלת את הרב, כבוד הרב, זה דגים שהרב אוהב, מה קרה? תקשיבו טוב מה עונה לה הבבא סאלי בשיא החדות. עונה לה הבבא סאלי בצורה חדה וברורה. אומר לה הבבא סאלי, דגים שהגיעו לשולחן שלי בעבירה, אני לא אוכל. הרבנית המומה, מה? בעבירה? את מבינה מה זה עבירה אצל הבבא סאלי? אשתו של הבבא סאלי יוצאת בכיסויים, במלבושים שהרבה יותר עוברים את גדר הצניעות, עוברת כביש, עושה את זה בשביל הרב שיהיה לו דגים לאכול. והרב אומר לה, דגים שהגיעו אליי באיסור, יצאת. אישה לא יוצאת מהרחוב, נקודה. בזכות זה הוא יצא ונהיה הבבא סאלי. ויתרה מזו, ידוע שהבבא סאלי בנה מקווה בבית שלו. למה? שגם פעם בחודש שאשתו יוצאת למקווה, שתהיה בבית, לא יוצאים. אפילו למקווה, פעם בחודש. בזכות זה נהיה הבבא סאלי. יש קבר מפורסם במרוקו, שהרבה מאוד צדיקים הולכים לקבר, וחזקה שמי שהולך לקבר ומתפלל, הוא נענה. קבורה שם ילדה בת 14 בשם סוליקה. אולי סיפור וידוע ומפורסם לכולם, אבל חכם שומע פעמיים. הייתה נערה בת 14, שמה סוליקה. זה היה בזמן שהשלטון במרוקו היה מעביר הרבה יהודים על דתם. והנה פעם אחת המושל תופס את הנערה הזאת ואומר לה, תקשיבי טוב, או שאת ממירה את דתך, או שאני הורג אותך. עונה לו סוליקה בחד משמעות, יהודיה נולדתי ויהודיה אמות, לא יעזור לך כלום, תעשה מה שאתה רוצה, אני מתה יהודיה. אומר לה המושל, אני ארוג אותך אבל לא סתם, בצורה מאוד אכזרית. איך? אני אקשור את שערך לזנב של סוס, והוא ידר במקום שיש בו הרבה קוצים ודרדרים, וככה תמותי בצורה מאוד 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 מיוסרת. אומרת לו סוליקה, מה שאתה אומר אדוני המלך מקובל, תעשה מה שאתה רוצה, אני לא ממירה את דתי. אומר לה, את בטוחה? אומרת לו, אני בטוחה. מיד המושל מכין פליירים, הולכים לעשות ביהודיה פלונית כך וכך, כולם מגיעים לרחוב העיר, כל היהודים עומדים מצד ימין בשורה, בוכים, וכל הגויים עומדים בצד שמאל, שמחים, ומתחיל הטקס. המושל מביא את הסוס הכי אביר שלו, סוס לבן חזק, ואת הפרש הטוב ביותר שיש לו, וקושר את השיער שלה לזנב הסוס. לאחר מכן אומר לה המושל, את רוצה לחזור בך? אומרת לו, לא, אני מתה יהודיה, בשמחה, חבל הזמן. אומר לה המושל, תבקשי את המשאלה האחרונה שלך. עונה לו סוליקה, אני רוצה בבקשה חופן סיכות. כולם מסתכלים עמומים, מה פירוש חופן סיכות, מה יש לך לעשות עם זה? עונה להם סוליקה, שאלתם, עניתי, אני רוצה חופן סיכות. מביאים לה סיכות ומסתכלים מה היא תעשה עם זה. ולתדמת כולם, לוקחת סוליקה את כל הסיכות ומהדקת בכוח את בגדיה לבשרה, כשכל גופה שותה דם.
כולם מסתכלים, מה קורה לך? מה את עושה? עונה סוליקה בגאווה, יש פה עוד מאחיי היהודים. ברגע שאני אלך וידער, יכול להיות שקצת הבגדים יזוזו. וחלילה יהודי אחד יראה את הבשר שלי, זה לא שווה. שמתים על קידוש השם, מתים עד הסוף. ובאמת היא ממשיכה ככה בטקס של הסיכות, והיא תוקעת עוד אחד ועוד אחד, עד שהיא מסיימת. כולם עמומים מהמעשה, הסוס מתחיל לדור. לאט לאט גופה מתחיל לזוב עוד דם ועוד דם, והגוף שלה מתחיל להתפרק. פתאום, באמצע הדהירה, היא צועקת עצור, עוצר הפרש, מגיע אליה המושל בחיוך, נו התייאשת? אומרת לו סוליקה לא. מה קרה? יצאו לי כמה סיכות, אני רוצה להחזיר אותם. הפרש השתגע, זה לא נורמלי, אין כאלה דברים, ירד וברח. פעם בנות ישראל היו מתות, אבל בצניעות. היום את צריכה לחיות בצניעות. כמה צריך להילחם נגד הפריצות, כמה צריך להילחם בעד הצניעות, כמה שיותר לחסות את עצמך, כמה שפחות לצאת מהבית, כמה שפחות להתבלט ברחוב. בלי צניעות החיים לא שווים. בלי צניעות החיים לא שווים. בלי צניעות החיים לא שווים. כמו מעשה שאנחנו רואים מהגמרא במסכת תענית דף כ"ד, הגמרא מספרת על רבי יוסי דמן יוקרת. רבי יוסי רואה בן אדם מציץ מהגדר. מגיע אליו רבי יוסי ושואל אותו, מה הסיפור שלך? אומר לו, תקשיב, אם ללוקחה לא זכיתי, לפחות לראותה אזכה. להתחתן לא תיתן לי. בחור כזה התחתן עם הבת של רבי יוסי, אבל לפחות תן לראות אותה. שומע את זה רבי יוסי? הולך אליה ואומר לה ככה, אם היופי שלך מכשיל בני אדם, מוטב תלכי לעולמך ולא יקשלו בך בני אדם. לכאורה בימינו תספר סיפור כזה, יגידו לך אבא לא נורמלי. במקום שיצא אליו עם גרזן, אתה עוד צועק על הבת שלך? מה היא עשתה? היא הייתה בגינה, בחצר, בתוך הבית. מה היא עשתה? אבל אומר רבי יוסי לא, החיים לא שווים אם אני לא עושה את קיום השם. החיים לא שווים אם אני לא הולכת בצניעות. אומר לה רבי יוסי, מוטב תלכי לעולמך ואל יקשלו בך בני אדם. לא תמיד היופי הוא בעדנו. לפעמים היופי הוא גם נגדנו, הוא גם לרעתנו. אפשר ללמוד את זה מסיפור מאוד יפה. מסופר על רבי מרדכי יפה, שהיה אדם מאוד מאוד יפה מגיל קטן. כשהוא היה קטן, הוא היה עובד עם אבא שלו. אבא שלו היה מוכר בחנות, והוא היה עובר מבית לבית, עושה הובלות קצת, שולח דברים לאבא שלו, מחזיר דברים לאנשים, גובה כספים, גובה חובות. והנה פעם אחת קורה לו דבר מזעזע. פעם אחת אבא שלו שולח אותו לבית הדוכסית, לשליחות מסוימת. הולך מרדכי, נכנס לבית הדוכסית, אומר לה שלום, כך וכך אבא שלח אותי להגיד לך, להביא לך. הדוכסית רואה אותו ונדלקת עליו. בחור יפה. היא עשתה תרגיל והחליטה שהיא למחרת רוצה להיות איתו. היא אומרת לו, תקשיב, כך וכך אני רוצה שתביא לי מאבא, תבוא מחר תביא לי את זה. למחרת היא עושה את עצמה חולה ואומרת לכל המשרתים, צאו מפה, אני לא רוצה לראות אף אחד. וזהו, תנעלו ותלכו. מגיע מרדכי, נכנס לבית שלה, מביא לה את הדברים, בא לצאת. מיד היא קמה, נועלת את הדלת. הוא קולט מה התכנון שלה, והוא אומר לה, תקשיבי, אני אהיה איתך, הכל מה שתרצי, רק דבר אחד. את אישה מאוד מכובדת, ואני צריך לעשות את צרכיי. אני אלך רגע לחדר הסמוך, שנייה ויחזור. פעם בית הכיסא שלהם היה בנוי בצורה כזאת, שהיה בכל בית חור, ולמטה באדמה כל התעלות היו מתחברים ביחד, והולכים לניקוז גדול. מגיע לשם מרדכי, נכנס, וחושב על דבר מזעזע. הוא מחליט לקפוץ לתוך הבור, ויהיה מה שיהיה. הוא מסתכל על השמיים ואומר, ריבונו של עולם, אם אני צריך להיחנק פה, למות פה, לא משנה. אני לא אחיה איתה ככה. והוא קופץ. כמובן, מבינים מה זה דבר לא נעים בכלל. והוא נכנס, והוא צולל. והוא יוצא מאחד הפתחים של העיר. מכף רגל ועד ראש כולו מלוכלך. תקשיבי טוב מה הוא עושה. הוא סופר את כל הבגדים שלו, ואומר על כל לבוש ולבוש שעשיתי, אני רוצה שבזכות הדבר הזה שעשיתי, הקדוש ברוך הוא ייתן לי להיות תלמיד חכם, ואני אכתוב לו ספר בשם הלבוש. והוא סופר ומגיע ל10 לבושים. והוא מתחיל, והוא עוזב את הכל, חוזר הביתה. והוא אומר לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אני רוצה לבקש ממך משהו. אני עברתי דבר קשה מאוד. אני רוצה שבזכות זה 10 דורות ממני והלאה יהיו מכוערים. היופי זה דבר שהורס, זה דבר שמביא לידי חטא. מהיום והלאה, 10 דורות ממני והלאה שיהיו מכוערים. הוא חוזר הביתה, נהיה תלמיד חכם וכותב באמת 10 לבושים. ספרים מאוד גדולים,
ועיוניים על ההלכה. בינתיים כאן נגמר הסיפור. מספר רבי יצחק בנדר, זכותו תגן עלינו, מגדולי אדמו"רי ברסלב: אני למדתי בישיבה עם בחור יפה מאוד, חכם, משכיל, מבין, לומד, תלמיד חכם אמיתי. פעם אחת הגיע אדם ודיבר איתו. האדם הזה בכלל לא נראה שייך אליו. אדם לא יפה, חדשקונים, מכוער. לאחר מכן באנו כל הישיבה ושאלנו אותו מי האדם הזה. אז הוא ענה בפשטות: זה אבא שלי. כולנו הסתכלנו: אתה מסתלבט? זה אבא שלך? תראה איך אתה נראה ואיך הוא נראה. אמר: כן, זה אבא שלי. סיפר להם אותו תלמיד: אני הייתי הדור העשירי מהלבוש, מרבי מרדכי יפה. 10 דורות היו מכוערים עד אבא שלי, אצלי זה הפסיק. מסיפור זה אנחנו לומדים שלא תמיד היופי ואכן הם לטובתנו. עדיף להיות מכוער בפני השכנה ולא להיות מכוער בפני השכינה. להיות קודש קודשים לפני הקדוש ברוך הוא ולראות פחות מקובל בחברה, אבל בעיני הקדוש ברוך הוא את למעלה. במדרש רבה כתוב: אמר הקדוש ברוך הוא, כיצד אברא את האישה? הקדוש ברוך הוא עומד ומסתפק מאיזה מקום אני אברא את האישה. עמד ואמר: אם אברא אותה מהעין תהיה סקרנית, אם אברא אותה מהאוזן תהיה צייתנית, אם אברא אותה מהידיים תהיה מששנית, אם אברא אותה מהרגליים תהיה יצנית. במה אברא אותה? ותהיה צנועה, קדושה וטהורה. הקדוש ברוך הוא עומד בדילמה, מה אני עושה? ברא אותה הקדוש ברוך הוא מהצלע שהוא בכיסוי בתוך כיסוי, יש אור גידים בבשר. מהצלע בשביל שהיא תהיה צנועה. על כל חלק שהקדוש ברוך הוא היה בורא בה, כל איבר ואיבר, יד, רגל, כל איבר ואיבר, היה אומר הקדוש ברוך הוא, משביע אותה: תהי צנועה, תהי צנועה, תהי צנועה. ברא אותה ממה? ממקום בשביל שהיא תהיה צנועה. בפרשת ויקל התורה מספרת שהקדוש ברוך הוא אומר למשה שעם ישראל יתרמו כסף, זהב ונחושת למשכן. אומר את זה משה לעם ישראל, כמובן כל אחד נותן את נדבת ליבו. פתאום הגיעו אנשים שרצו לתרום את המראות של אנשים שלהם. אנשים אמרו: לנו אין כסף, רוצים את המראות, קחו תנו את זה למשה רבנו. אמר משה רבנו: את זה אני לא מקבל. אמר לו הקדוש ברוך הוא: למה אתה לא מקבל את זה? אמר לו משה: באלו אני מואס. אמר לו הקדוש ברוך הוא: אני רוצה להפתיע אותך, אלה חביבים עליי ביותר. למה? כי כשעם ישראל היו במצרים הם היו חוזרים מעבודה משעבדת, והאישה הייתה לוקחת את המראה ומתאפרת להיות יפה לכבוד בעלה. אמר לו הקדוש ברוך הוא: אלה חביבים עליי ביותר. אם אתה חושב שאלה מאוסים בשבילי, אתה טועה. אלה הכי חשובים בשבילי. מראה של בת ישראל שהשתמשה בה בקדושה, הקדוש ברוך הוא מנשק את המראה הזאת, הקדוש ברוך הוא מחבב את המראה הזאת. וזה דבר שצריך לעשות, לתפוס את החול ולעשות אותו קודש. כי אנחנו הגענו לעולם הזה בשביל העולם הזה. מה פירוש? את יכולה לקחת חומר ולהפוך אותו לרוח, לקחת טומאה ולהפוך אותה לטהרה, לקחת גשמיות ולהפוך אותה לרוחניות. וזה העבודה שלנו בעולם. אני צריך לדעת שעם הדברים שקשים לי, לקחת אותם ולנתב אותם לאפיקים הטובים. למשל, פה עכשיו ראינו במדרש שמשה רבנו אומר שאלה מאוסים עליו, ואילו הקדוש ברוך הוא אומר חביבין עליי ביותר. ומצד שני יש סיפור על חפץ חיים שפעם תפס את הספר תהילים של אמא שלו ובכה. הוא הרים את הספר תהילים וצעק: לא בגלל המסרק והמראה של אמא נהייתי חפץ חיים, בגלל התהילים, בגלל הדמעות שספוגות בספר תהילים, בזכות זה נהייתי חפץ חיים. את צריכה לדעת להפוך את החול לקודש, לא להשתמש בחול בשביל החול. לכן כאשר את יוצאת לרחוב תבדקי כמה פעמים, האם אני יוצאת בלבוש טוב? האם אני יוצאת בלבוש שהקדוש ברוך הוא שמח בו? האם אני יוצאת בלבוש שלא מחטיא את בני ישראל? האם אני הולכת למקום שאני צריכה ללכת, שאני מוכרחה ללכת, או שסתם בא לי? מה זה גדר שסתם בא לי? לפעמים זה יכול להיות גם דבר טוב. התלמיד של הבן איש חי אמר שלרווקה אסור להגיע לבית כנסת, והוא הביא על זה רמז יפה מהתהילים. דוד המלך אומר בתהילים: שמחתי באומרים לי בית אדוני נלך. אומר תלמידו של הבן איש חי: מה זה שמחתי באומרים לי? כידוע שאדם מתחתן הוא אומר לאישה: הרי את מקודשת לי. אומר תלמידו של הבן איש חי: שמחתי באומרים לי בית אדוני נלך. מה פירוש? בנות ישראל היו אומרים שמחתי באומרים לי, שמחתי שהבחורים היו באים ומתחתנים איתי ואומרים לי: הרי את מקודשת לי, ואז מה? בית אדוני נלך.
בזכות עלי, בזכות שאני נשואה. רק כשאני נשואה אני יכולה ללכת לבית כנסת. בפרט, כאשר אישה יוצאת מבית כנסת, כשכל הגברים יוצאים ומתערבבת איתם, לא רק שהדבר הזה לא שווה, אלא היא חוטאה ומחטיאה את הרבים. לכן, גם אם אישה רווקה רוצה ללכת לבית כנסת, תלכי, אבל אל תצאי עם הגברים, אל תתערבבי עם הגברים, אל תתני להם לטמות את העיניים וכל התפילה שלהם תלך לבטלה. תלכי בצניעות, שמרי על עצמך, שמרי על דרך אמותינו הקדושות, ואל תתביישי. איפה שצריך לדבר על צניעות, תדברי. במקום שאין איש, תהיה איש. ויהי רצון שבעזרת השם תהיה תועלת מדיסק זה, וכל אחד מהעוזרים, התומכים, התורמים והמסייעים, הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלותיהם לטובה, ונתחזק כולנו בצניעות ובכל מה שצריך. ייבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן. איש חייל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרה בוטח בו לב בלום ושלום לא יחזור. איש חייל ורחוק מפנינים מכרה בוטח בו לב בלום ושלום לא יחזור. שקל אחר והבל היפי, אוי והבל היפי, אישה ירס השם, היא תזהלה. שקל אחר והבל היפי, אוי והבל היפי, אישה ירס השם, היא תזהלה. ושלום לא יחזור. בוטח בו לב בלום ושלום לא יחזור.